הבטיח אבא. אברהם הוליד את יצחק. רשי מיד מביא, ואלה תולדות יצחק, יעקב ועשיו האמורים בפרשה. למה הוא אומר את זה? למה חזרה? יפה מאוד. ואלה תולדות יצחק מן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. למה אמר אברהם הוליד את יצחק? כמדומני שענינו על זה בשבש, שנים שעברו. יש פעמים שאדם הוא פשוט, אבל הוא משתבח בבן שלו. איזה בן יש לי, איזה בן חכם, בן חכם ישמח אב. יש פעמים הפוך. הבן הוא פשוט, אבל הוא מתפאר באבא שלו. אתה יודע איזה אבא יש לי? אבא שלי הוא כזה וכזה, אבא שלי הוא ככה וככה. כאן, יצחק ואברהם, כל אחד משתבח בצד שכנגדו. יצחק אומר, אתה יודע מי היה אבא שלי? אבא שלי זה אברהם אבינו, ראש המאמינים לכל העולם. אברהם היה אומר, אתה יודע מי זה? הבן שלי, יצחק. יצחק בגיל 37, פשט את הצוואר שלו על גבי המזבח. ואלה תולדות, יצחק אומר, אני הבן של אברהם. אברהם אומר, אני הולדתי את יצחק, תראה מי הבן שלי. לא ישמעאל, לא תרחים האלו, לא אלה. אברהם הוליד את יצחק, יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. רבי יעקב אבא חצירא אומר. ואלה תולדות, רבי יעקב אבא חצירא אומר, באמת, תראה, שהפסוק אומר, ואלה תולדות יצחק בן אברהם. מיד היה צריך להגיד. מה שרשי אומר, יעקב ועשיו אמורים בפרשה, ויהי יצחק מן 40 שנה, תספר לי את הכל. אומר לי, אברהם הוליד את יצחק. זאת אומרת, העיקר תולדותיהם של צדיקים זה מצוות ומעשים טובים. זה העיקר, תדע לך. אדם הולך לבית עולמו, בן אדם לא לוקח, לא מלווין לו לאדם, לא כסף ולא זהב, לא אבנים טובות ומרגליות. אין מישהו שמדמיין ככה. גם מישהו שחי, אבל אין, זה הכל דמיונות. בן אדם לא לוקח לעצמו כלום. מה כן? מצוות ומעשים טובים, והלך לפניך צדקך, וכבוד השם יאספך. הוא אומר, אבל אתה יודע, יצחק, התולדות שלו, זה מה שיצחק המשיך את השושלת של אברהם אבינו. וכל מי שהיה רואה את יצחק, היה אומר, אברהם הוליד את יצחק. תראה איך יצחק מתנהג, תראה את ההתנהגות של יצחק. אברהם הוליד את יצחק. התולדות האמיתיים, זה הבנים האמיתיים של יצחק אבינו, זה מה שרואים על יצחק שאברהם הוליד את יצחק. על ההתנהגות שלו, על הדרך, איך שיצחק הלך. זה התולדות האמיתיים, זה העיקר. העיקר תולדותיהם של צדיקים, מצוות ומעשים טובים. היה לפני כמה שנים נפטר צדיק אחד שקראו לו רבי יצחק זילבר. הוא היה עלה מרוסיה, וברוסיה, עוד ברוסיה הקומוניסטית, שלפני 40 שנה, היה מארגן שיעורי תורה, היה במסירות נפש מי שקרא וידע על המציאות שהייתה אז, זה היה נורא נוראות. היהודים סבלו שם, אני קראתי על כמה יהודים שהגיעו לשם לפני מעל 30 שנה, הגיעו לשם וידעו מראש ללכת לאיזה בית מסוים. יהודי שומר תורה ומצוות, נכנסו אליו. וכשהוא פתח להם את הדלת, אז הוא זיהה שהם יהודים, הכניס אותם, אז הם שואלים אותו ככה בחשש, אם אפשר לישון פה הלילה. אז הם אומרים, שברגע שהם שאלו את השאלה הזאת, חברו פניו, הוא נהיה כמו מת. כאילו, רק זה לא. קחו, תשתו קוסטי, תלכו, לא רוצה שום עסק עם המשטרה. הפחד שהמשטרה שם, הוא השליט זרע בלב של האנשים, נורא נוראות. רבי יצחק זילבר היה בן אדם שחוץ מהקדוש ברוך הוא לא פחד משום בן אדם. והמשטר הקומוניסטי לא אמר לו כלום. והוא סבל והם רדפו אותו, אבל היהודי הזה המשיך להפיץ את אור התורה, להפיץ אור של יהדות, יהודי של מסירות נפש. באחת הפעמים שאסרו אותו, הגלו אותו לסיביר, שנתיים במחנה העבודה. התנאים שם נורא נוראות. הרבה שהלכו לשם לא חזרו, לא יודעים בכלל את מקום קבורתם ואת התאריך של הפטירה שלהם. והוא הגיע לשם, והעבודה שלו הייתה 14 שעות ביממה. הוא היה צריך מ5:30 בבוקר עד 7:30 בערב להיות שואב מים של המחנה. הוא, זה התפקיד שלו. ובמשך הזמן הזה אתה צריך ללכת לנהר, לנהר הסמוך, זה השלושת רבעי שעה דרך, סמוך במרכאות, לשאוב מים בדליים, לנפץ את הקרח, את השכבה העליונה של הנהר שקפה, לשאוב מים, לחזור בחזרה,
וכן על זה הדרך ככה במשך כל היום לספק מים לכל אנשי המחנה, למפקדים, לחיילים, לכל מי שנמצא שם. ויש עליו שומרים שלא יחלום במעבר עבודה. והוא היה עושה את זה הלוך חזור יום יום במשך השנתיים האלו. יום אחד הוא תפס את עצמו, אמר, טוב רגע, ריבונו של עולם, אני עוד מנסה לחטוף פה תפילין, אני מנסה שבת, אני עוד אוחז, אני שומר, על מה עם לימוד תורה? יש לי פטור מלימוד תורה, אני צריך ללמוד. אבל איך אני אלמד? 14 שעות יממה, אני רק הולך חוזר, הולך חוזר. אבל יש לי רעיון. אני, את הדרך הלוך וחזור, אני יכול לרוץ. במקום ללכת, אני ארוץ. אז אני רץ, הם יודעים, לוקח לי למשל, אני יוצא ב7 משבע, מגיע לפה ב7:45. מ7:45 עד 8, צריך להיות לי הפסקה. אם אני את הדרך הזאת יעשה בחצי שעה, אז יש לי, הרווחתי עוד כמה דקות הפסקה. הוא החליט שככה הוא יעשה. וכל יום הוא היה הולך וחוזר עם הדליים שלו עמוסים ורץ. במשך כל הדרך שהוא עושה, רץ, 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 רץ. הגיע, כולו מתנשם, מתנשף. הניח את הדליים, ברח לחדר שלו, הוציא משם משניות כיס ולומד. רבע שעה, סוגר את הספר, צריך ללכת למסלול השני. חוזר עוד הפעם. וכן על זה הדרך. והוא סיפר שבמשך השנתיים האלה שהוא היה שם, מסכתות שלמות הוא הספיק לסיים וללמוד בעל פה. תראו, מה יהודי עושה? מה העיקר תולדותיהם של צדיקים? מה נשאר? אז נכון, הידיים נשרטו, הוא הלך, עבד קשה, אבל מה הבן אדם לוקח איתו? לוקח איתו את המשניות של המסירות נפש, את המסכתות האלו שהוא ישב ולמד. זה העיקר תולדותיהם של צדיקים. וככל שאדם קשה לו יותר, זה הגדלות. תראו שבפרשה שלנו, התורה מעריכה הרבה בכל הסיפור של יעקב אבינו. יצחק רוצה לברך את עשיו, אז רבקה קוראת לו, אומרת לו, בוא אליי, שמעתי את אבא שלך אומר ככה וככה, ואז יש דו שיח, יעקב ורבקה, ואומר יעקב, אין עשיו אחי שעיר, אנוכי יש חלק, אולי מושני, והייתם להקמי. בקיצור, יעקב לא רוצה ללכת, אבל אתה יודע מה אתה מקבל פה? איזה ברכות? הרי עשיו שתי דמעות וחצי, שתי דמעות הוריד, הדמעה השלישית נקשרה בין עיניו. צעק צעקה גדולה ומרה. שתי הדמעות שלו שירדו החריבו לנו את שני בתי המקדש. אם הייתה הדמעה השלישית יורדת, אוי ואבוי לנו. עשיו הרקיע שחקים עם הבחיות שלו כשהוא שמע שלקחו לו את הברכות. אומרים לך, בוא קח את הברכות, יעקב מתווכח. והתורה מעריכה הרבה. התורה לא מעריכה סתם. וזה מוסר גדול לנו, תדעו. שכל מקום שהתורה מעריכה, זה מראה לנו, האבות הקדושים, כל אחד היה לו ניסיונות, היה לו ניסיונות בדברים שהם מנגדים לו, בדברים שהם ההפך ממנו. אברהם אבינו, אברהם עמוד החסד, הרבה ניסיונות נתנסה אברהם אבינו. איפה אבל היה הניסיונות הכבדים שאברהם מכניס אורחים, ופתאום אומרים לו, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה, גרש האמה הזאת ואת בנה. אני ערבים שמשתחווים לאבק שברגליהם אני מכניס. את הבן שלי אני לא אכניס, את ישמעאל אני אשלח, את הגר אני אשלח. מה שתאמר אליך שרה שמע בקולה, תראה איך תשלח אותו. ואברהם שותק, אומר לו, תעקוד את יצחק. אברהם עמוד אחר, איך אני אעשה כזה דבר? תעשה, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. כשאברהם מכניס אורחים, מחזיר בתשובה לאלפים ולרבבות, עדיין לא תיקרא אבינו, עדיין לא יגידו לך, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. מתי יגידו לו ירא אלוקים אתה? כשזה יתנגש לו משהו ב... אבל זה לא המהות שלי. זה לא אני, זה ההפך ממני, נכון? ההפך ממך, ואתה תעשה מה שההפך ממך, כי ככה רצון השם, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. יצחק הוא עמוד הגבורה. והתורה מעריכה, אחרי שיצחק שמע, כשבא אליו עשיו, ועשיו אומר, מי איפה הצאצאי? ויצחק אמר, גם ברוך יהיה. יצחק הרי הוא... זה מידת הגבורה, זה פחד, זה נורא נוראות. כשיצחק היה, ויעקב באמת פחד מזה, יעקב אמר לרבקה, אם אבא שלי ישמע, והבאתי עליי כללה ולא ברכה. מפחד להתעסק עם זה. עד שרבקה אומרת לו, לך אל תפחד, עליי כללתך בני. ויצחק כביכול התנסה בזה. שמעת שמישהו אחר לקח את הברכה? אל תקלל אותו, תגיד גם ברוך תהיה. והוא אמר, גם ברוך יהיה. אמר, זה ההפך ממנו. ואחרי זה כשיעקב בא אליו,
אז הוא אומר לו, קום לך פדן הערב. הוא לא דיבר איתו אפילו ברמז. הוא אמר לו, אבל למה רימית? למה אמרת? הוא הבין. זה הניסיון שלי, הקדוש ברוך הוא מנסה אותי במה שקשה לי. ויעקב אבינו, תיתן אמת ליעקב, יעקב זה עמוד האמת. זה ההפך מיעקב. ההפך מיעקב שהוא יעשה את כל המעשה הזה שהוא עשה. לבוא במרמה ולעשות את כל זה, להלביש עורות של גדיה עזים. יעקב זה אמת. אמת זה נקי נקי. ופתאום, בוא, תעשה איזה מסכה כזאת, תגיד לו. ורואים שהוא בא, והוא אמר לו, אנוכי עשיו בכוחך, אני, הוא לא ידע לרמות. וכאן הוא התנסה. גנזת את השכל שלך, עשית מה שהשם רוצה, ככה תקבל את הברכות. והתורה מעריכה בכל הדברים האלו כדי שנדע ממה נהיה תורה, מניסיונות, מקשיים, עד רבה, ומה שהולך חלק, הולך חלק טוב, הקדוש ברוך הוא נתן לך בונוס. אז הוא לא רוצה שיהיה לך יותר מדי כבד. אבל העיקר, מה שהאדם לוקח לעצמו, זה מה שקשה לך, ובכל זאת אתה מתגבר. זה העיקר. זה מלחמות. זה המלחמות. אבל אדם זוכה בגלל זה. אדם זוכה רק בגלל הדברים האלו. ככל שקשה ואתה שובר את הרצונות האלו, שובר את הסלעים האלו, זה מגביע, מקפיץ את האדם גבוה גבוה. זהו. מתי יגיעו מעשי למעשי אבותיי? זה מה שאומרים. בהמשך כתוב, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו כעקרה היא, ויעתר לו השם ותער רבקה אשתו. ויעתר יצחק להשם, מה זה ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו? תספרו שאחד אומרים, הרי יצחק לא היה צריך לדאוג בכלל, על מה אתה דואג? שעקרה? הרי הקדוש ברוך הוא הבטיח כי ביצחק יקרא לך זרע. הקדוש ברוך הוא הוציא את אברהם החוצה, אמר לו, אתה רואה? תספור את הכוכבים, כה יהיה זרעיך. כנראה בזמן אברהם אבינו לא היה הרבה כוכבים בקרקע, אז הוא היה אומר, תסתכל על הקרקע, על השמיים. אם היה פה היום, היה אומר לו, תסתכל. גם לי להסתכל למעלה. אמר לו, כה יהיה זרעיך. ואחר כך הוא אמר לו, כי ביצחק יקרא לך זרע. אז זאת אומרת שההבטחה שהקדוש ברוך הוא הבטיח, כה יהיה זרעיך, זה מיצחק. אז מה אתה, ויעתר יצחק להשם, נלך אשתו, כל כך הרבה אתה, רש"י אומר, ירבה, נתפצר ונתפייס, ירבה ויפציר בתפילה. צריך שמה פטישון, קונגו, לא יודע מה. אז פירוש אחד, יצחק אמר, אבינו של העולם, לא בשבילי, אבל לנוכח אשתו, כי עקרה היא, זה בשבילה. אני מסודר, אני יודע, הבטחת לי כי יצחק יקרא לך זרע. אבל לא אמרת כי ברבקה יקרא לך זרע. אז מסכנה היא תחשוב, אם 10, 20, 30 שנה לא יהיה לה ילדים, אני אגרש אותה, אקח אישה אחרת. מסכנה הצדק הזאת תסבול, אז ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו, בשבילה, כי עקרה היא, לא בשבילי. טוב, זה פירוש אחד. פירוש שני, יצחק ידע, הקדוש ברוך הוא מתאבה לתפילתם של צדיקים. הקדוש ברוך הוא מתאבה לתפילות של הצדיקים. אז יצחק אומר, ריבונו של עולם, של מה עשית אותנו עקרים? הרי אתה הבטחת לנו כי ביצחק יקרא לך זרע. אלא מה? אתה רוצה שאני אתפלל עליך? בבקשה, קח תפילות בשפע, בעושר. הנה אני אתפלל, אני אתפלל, ויתפלל ויתפלל. אז אני אתפלל, אז תיתן, ויעתר לו השם ותער רבקה אשתו. באמת, אדם צריך לדעת, עיקר התפילות, אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תן לנו ברך עלינו, רפאנו, השיבנו, פרנסנו, הכל תעשה, תיתן לנו ותיתן לנו. למה הוא לא יודע מה אנחנו צריכים? הוא יודע יותר טוב מאיתנו מה אנחנו צריכים. התפילות הן לא בשבילו, הן בשבילנו, שאנחנו נדע שהכל ממנו. אם הקדוש ברוך הוא היה זורק על הבן אדם, מריק עליו ככה, בן אדם היה חושב, הכל כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אז היה תובע ככה, וישמע ישורון ויבעט. אבל בן אדם, הקדוש ברוך הוא לפעמים מחסר לו, שלא יהיה לו, ואז כשבן אדם מרגיש שחסר, ואז הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא מרגיש, עכשיו הוא מרגיש שהכל ממנו. הסיבה של המחסור זה לא בשביל שבן אדם שרוצים להציק לו, זה בשביל שרוצים שאדם ידע ויכיר, כי ממך הכל ומידך נתנו לך. הגיע פעם חסיד אחד לרבי מקוצק. היה לו כמה בנות, אחת אחרי השנייה שצריך לחתן, ואין לו בבית פרוטה לפרוטה. אין לו שום כלום. מסכן, עני ואביון. אז הוא בא לרבי, תחיל לבכות. רבי, מה אני אעשה? אין, הרבי צין בבית, לוחצת. הבנות, מה אני אעשה איתם? אז הוא התחיל לבכות. הוא ראה ככה. ראה שאין ברירה, כתב לו מכתב, עטף את המכתב, הכניס לו במעטפה, אמר לו, סע לעיירה הפלונית, ותיתן את זה לבין הפלוני ופלוני.
היה אחד מהחסידים של האדמור, הוא היה עשיר גדול. תלך, תיתן לו את זה שם. הוא ראה מעטפה, הוא לא פתח, אבל הוא הבין, הרב נתן לי כאן סידור מלא, עם תהילים. הכל מסודר. נוסע לשם, הגיע לשם, שואל לו שאיפה פלוני הוא פלוני? כיוונו אותו, איזה טירה, איזה חצר. הוא כבר מתחיל לדמיין, אני הולך לקבל פה עכשיו, לא צריך לדאוג. נכנס, דופק בדלת, משרת, פותח לו. כן, מה אתה צריך? צריך את הגביר. טוב, תיכנס לחדר המתנה. הוא פוסע, משפשף את העיניים. איזה פאר ואיזה הדר. וזה מוסיף שמן למדורת החלומות שלו. הוא הולך עכשיו לסדר אותי, כן. הגיע, ואז אומר לו, טוב, חכה, הגביר יבוא. הגיע הגביר, שואל אותו, כן, מה אתה צריך? הוא לא, יש לי מכתב. האדמור שלח לך מכתב. פותח את המכתב, מסתכל, קורא. אומר לו, בסדר, ניגש לחדר, הביא לו, נאמר, 100 שקל. נתן לו, שם לו, הביא לו 100. זה לא מסתדר, לא יודע מה הרבי כתב במכתב, אבל לא נראה לי שבשביל זה הוא שלח אותי לפה, אבל הוא שתק. לא אמר כלום. 100 שקל, כשאתה הולך לקבל סנדבות, נותנים לך שקל, שנקל, לא נותנים לך 100 שקל. 100 שקל זה מכובד, אתה פשוט תיתן למישהו 100 שקל, הוא ינשק לך את היד גם. אבל הרי הכל, מה זה בשביל הכנסת קלה לארבע בנות? זה כלום. לא דיבר. יצא מהעיירה, הגיע לתחת איזה עץ והתחיל לבכות. ריבונו של עולם, חטאתי בלתי בתוכו בנדיבים, כולם אפסי אפסים, לא אפס אפסים, הבל הבלים, אני לא בטח באף אחד, התחיל לבכות, ריבונו של עולם. רק אתה תושיע אותי, תראה, תקווה אחת הייתה לי, איזה תקווה תחות את השני, איפה אני יכול לזה, אף אחד, בוכה, בוכה. שומע מרחוק עגלה של סוסים, מסתכל, רואה עגלה, עצרה לידו, יורד הגביר, אומר לו, אדוני, יש פה את כל מה שאתה צריך לכל הארבע האלו בנסת. אז מה עשית לי? כשאתה באת אליי, ראיתי אותך, זורח כמו ירח באמצע החודש, מבסוט, אתה חושב שאני אסדר לך הכל? אני אסדר לך הכל, שכחת את השם, אני לא נותן לך, תלך. ועכשיו עשית את שיעורי בית שלך. עכשיו הבנת שכולם לא שווים כלום, ורק השם נותן את הישועה. עכשיו תיקח את הישועה שלך. זה אדם צריך לדעת. אדם צריך לדעת, כי ממך הכל. הסיבה של התפילה שלנו זה שאנחנו נרגיש שהקדוש ברוך הוא נותן לנו את הכל. ובאמת ככה זה, תראו. עשיו ויעקב, ויהי עשיו איש יודע ציד איש שדה. יעקב איש תם יושב אוהלים. נו, מה היה נראה לך? יעקב איש תם יושב אוהלים. לא יקרא, לא, הוא לא יקבל. יהיה דלפון עד 120 שלו ולא יקבל כלום. בפועל, מי יקבל באמת את הברכות? יעקב, הגזירה האמת והחריצות שקר. יעקב, עשיו, כל הזמן, כל הזמן, אתה רוצה, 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 רודף, אתה הולך בכיוון ההפוך, אתה בורח, אתה לא מגיע למקום האמיתי. זה היה עשיו. ויעקב ישתם, יושב אוהלים, הנה, הקדוש ברוך הוא סיבב הכל. כשמגיע לו, הכל הגיע לו. אז זה נכון. בן אדם צריך לעשות השתדלות, לא אומר לך עכשיו, תשב בבית, בארבע קירות, ותשאיר רק כזה צוהר, חלון קטן, שיכנס לך כדי סדק של מעטפה. זה אני לא אומר. אבל גם כשבן אדם עושה את ההשתדלות, אז תדע, ההשתדלות זה כדי לצאת ידי חובה. אבל לא משם, אז כמו שאומרים שהחפץ חיים פעם ראה איזה יהודי בוכה, אז שואל אותו, ראה שהוא ממרר בבכי, עכשיו נפטרו לו אחד מהשבעה הקרובים שלו. שואל אותו, למה אתה בוכה? הרבי, הסוס שלי מת. והסוס היה מפרנס אותי. אמר לו, תמשיך לבכות, לך יאה לבכות, לך נאה להספיד אותו. הסוס שלך יסיר, הסוס שלך פרנס אותך, אם הסוס שלך פרנס אותך והוא מת, אז תבכה. אבל אם אתה מבין שהשם הוא המפרנס, והסוס הוא רק איזה שליח קטן, נו, אז אחד מהשליחים מת, קדוש ברוך הוא ימציא לך עוד 10 שליחים. מה, חסר לו דרכים? הרבה דרכים למקום. זה האדם ילמד, זה האבות הקדושים מלמדים אותנו. האדם יבטח ויעתר יצחק, אתה את ההשתדלות שלך, את הלחיצות על הגז, תשים בתפילות. אבל אני לא רואה, איך? אני לא ביקשו לך להיות סגן של הקדוש ברוך הוא, ולא יועץ הכלכלי שלו. הוא כבר יש לו את הדרכים שלו. אתה תלך, תעשה את ההשתדלות שלך, תפעל חזק עם התפילות. הקדוש ברוך הוא בעיתו בזמנו, לפעמים בן אדם מתפלל, מתפלל, ולפעמים זה ההפך, סיפר יהודי. הוא אומר, הוא היה בשדה תעופה, ההמראה של המטוס התעכבה למעלה משעה וחצי, והם מתעכבים, מקטרים שם.
תוך כדי, כשהמטוס כבר צבר תאוצה בשביל ההמראה, אז המטוס התפוצץ, מישהו התמין פצצה בתא המטען, והוא רצה שהפצצה תהיה כשהמטוס כבר למעלה, למעלה בגובה, למעלה בגובה, כולם יפלו לים, ואז אף אחד לא ינצל. אבל בגלל העיכוב, אז המטוס התפוצץ כשהם פה למטה, ואז ניצלו, החיים שלהם ניתנו במתנה. אז בן אדם לפעמים מתפלל, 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 לא ריבונו של עולם, למה אתה לא עונה לי? למה אתה לא עונה? למה אתה לא עונה? אדוני, אתה רוצה שאני אענה לך? אז שאני לא יענה, זה הענייה הכי טובה. ולפעמים, בן אדם לא מבין, ועל השם יזעף לי בו, חלילה. זה ניסיון שהקדוש ברוך הוא מנסה את האדם. גם כשאתה רואה, מה אבל אתה מביא אותי במצור, במצוק? עד רבה. ככל שאתה רואה שהחושך גדול יותר, ועלייך יזרח השם וכבודו עלייך יראה. כתוב שהלילה, הלילה מסתיים, אז השמיים נהיים שחורים יותר, ושמה השמש זורחת. העלות השחר זה אחרי שהחושך מתעבה, יותר מאשר אמצע הלילה. ללמד את האדם מוסר. החושך, סיבת החושך, ככל שמחשיך יותר, הנה, עכשיו תראה, עכשיו יבוא האור. האור לא יבוא ב-12 בלילה. האור יבוא מתוך החושך, ככל שהוא נהיה עבה יותר. הבן יש חי אומר, תראה, העין, גלגל העין, אז יש הוא מורכב גם מהחלק הלבן, וגם מהחלק השחור. הוא אומר, החלק הלבן, תמיד אנחנו אומרים, כל הכבוד לו ללבן. אבל מהלבן לא רואים כלום, אנחנו רואים מהשחור. בלי הלבן לא היה שחור. אין האור ניכר אלא מתוך החושך. אתה רואה, מתוך הגלגל, העיגול השחור הזה, כמה שהוא שחור, אבל הוא פה, דרכו אני רואה, זה האור האמיתי. אנחנו, זה המוסר שנלמד מהאבות הקדושים, שהאבות, לעורר זכות אבות, לעורר ישני חברון, שיעוררו זכויות על עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא יתעורר ברחמים על עם ישראל, שיבטל מעל עם ישראל כל גזרות קשות ורעות. כתוב בגמרא שאליהו הנביא כל ראש חודש הולך ומעורר את האבות הקדושים, אברהם, יצחק, יעקב, אז הנה זה הזמן, ראש חודש כסלו, שנזכר לבשר בשורות טובות, ישועות ונחמות, חודש טוב ומבורך לנו ולכם ולכל עם ישראל. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.